וחשוב להצטרף לאלו שקיבלו על עצמם ללמוד גמרא בעיון, וצעירים משניות ואנשים תהילים, להצטרף איתם להתחזק בלימוד התורה ולהביא תועלת עם ישראל, כי התורה היא מחיינו ועורך ימינו. ובשפחו הוא רוצה בעמלי התורה, אדם לעמל יולד, אז בוודאי כשעמלים בלימוד התורה זה מגדיל את זכות הרבה, ורואי בימים האלה להתחזק בכך ולהצטרף לעמול בתורה כל אחד ואחד במה שהוא יכול, וזכות הגשפחו ואתן מעלים כל גזעות וגבשות רעות וזרם גזרות טובות ונזכה בשורות טובות ומראה בימינו אמן. תזכו למצוות. מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו יזכירו ויצליחו, יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.